היי, אני אופק ואני היום עושה ולוג. אני פתחתי ערוץ, מרוב שעמום, וחשבתי נעשה ולוג. כל יום, בחצות משהו כזה, שעובר יום, אז אני אעשה ולוג. למה? כי זה הכי מעניין ככה, שאני אספר לכם בסוף יום. יפה לי 20%. אוקיי. אז תרשמו לערוץ ונעשה לכם דקספרינקשן, איך שלא אומרים את זה. קיצר בתיאור למטה. עוד ערוץ שאני וחבר שלי עשינו. ערוץ מצחיק. קיצר, אנחנו עשינו. וערוץ נחמד. נעשה לכם תיאור. אם אתם שואלים אם זה פאה, זה לא פאה. זה סרט. זה השיער שלי. כי הרבה אנשים ברחוב אומרים לי פאה, זה פאה. זה לא פאה. וגם אני אעשה לכם בלוגים בבית ספר. מה אנחנו לומדים, מה המורים שלנו, חברים, משחקים. יהיה כיף. אז תרשמו פה. ותראו למטה יהיה לכם את הערוץ השני שלי. זה לא יהיה אופק עובד ולוג, זה יהיה נועה בלאו משהו, כי אני מצלם את זה בערוץ של חבר שלי. וזהו, תרשמו. ולוג. וגם לפעמים אני אצלם אחרי כל סרטון שעשיתי עם חבר. אני מצלם דרך האייפון, שם אני מצלם דרך LG, כי אני צחק גם עם האייפון לפעמים. הכל מצחיק. תרשמו לערוץ.